הלו הלו ובוקר טוב ליום שלישי, והיום אני רוצה להתחיל לצלם לכם, כמו שאתם יכולים לראות, שגרת אימון, או לפחות להתחיל לעשות איתכם שגרת אימון, כי אין לי עדיין שגרת אימון. אני ממש ממש רוצה להיכנס לזה ולהתחיל לעשות את האימונים של קלוי? כן. קלויטינג של ה-14 יום, התחלתי בעבר, ואז אם אתם זוכרים הברך שלי נפצעה, הפסקתי, ותמיד תמיד תמיד זה קורה לי שאני מתחילה את האימונים האלה, והגוף שלי נתפס, ואני לא עושה מתיחות כמו שצריך, וזה פשוט בסה אחת גדולה. אבל יש לי מטרה להגיע לבטן חטובה, בטן יפה. אני כל כך שמחה שאנחנו הולכים לעשות את זה. בעבר ניסיתי כמה אימונים שלה, והאמת שהם די עובדים, אני מתה על הסרטונים שלה. החלטתי היום שאנחנו יוצאים למסע של 14 יום, ומצאתי אפילו סרטון מתיחות ממש טוב, אז אני אשאיר לכם את כל הלינקים למטה בתיבת המידע, שגם אתם תנסו ביחד איתי. אז קיצר, בואו נתחיל, ואם אתם רואים גם תוצאות, תשלחו לי, אני מתה לראות את התוצאות שלכם. אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו לעשות לו לייק, להירשם, ותגיבו למטה מה הספורט האהוב עליכם. פתיח, ומתחילים. טוב, בואו נתחיל בזה שאני אראה לכם את הגוף שלי כדי שיהיה לכם לפני ואחרי. אז... אוקיי, טוב, אני סיימתי את האימון הראשון, האמת שאני לא מרגישה כל כך מתנשפת, כל כך שקשה לי. אני די רגילה לעשות את האימון הזה, הייתי עושה אותו בדרך כלל רק את האימון הזה וזהו. האימון השני שעכשיו אנחנו נמשיך לעשות אותו, שזה היום הראשון לאתגר, זה אימון של 14 דקות, אז בואו נחזור לקוקו, נתקן אותו ונמשיך. אני מתחילה את הבוקר שלי גם באימון, עכשיו השעה כבר 9, האמת ששמתי לעצמי שעון מעורר ל7:30 וכאילו ממש לא ראיתי את עצמי קמה ב7:30 מהמיטה. וכן, אל תשפטו אותי על הגרביים האפורות המנצנצות, הנעליים הבז' וביחד עם הטייץ הבורדו, כאילו זה בוקר, בואו נתחיל. היום, וואלה אני לא יודעת איזה אימון יש לנו היום, אני חושבת ששני הסרטונים שעשינו אתמול ועוד סרטון, אבל בואו נבדוק את זה, וממש לא בא לי שהגוף שלי יתפס. אני כבר מתחילה להרגיש את השרירים שלי פה, כזה דפוסים קצת, ולא בא לי יותר מזה. אז... אוקיי, אז יום שני, יש לנו את שני הסרטונים אתמול, ועוד אחד, אם אני ארגיש סבבה, אז אני אעשה אותו, אם לא, אז נוותר על זה. אבל בואו נתחיל עם שני אלה. שלנו בכל האימונים האלה, ואני חייבת להגיד שבשלושה ימים האחרונים לא עשיתי אימון בכלל. היום יום ראשון והאימון האחרון שעשיתי היה ביום רביעי. שלושה ימים שלא עשיתי אימון, אני כל כך מוכזבת מעצמי, אבל מצד שני זה היה סופש, ובסופש כאילו אין לי את הזמן ואת הפנאי, ולא, אני סתם לא תתי רוצים, כאילו הייתי צריכה למצוא את הזמן לעשות את זה, והייתי צריכה לפנות זמן כדי להתאמן, ולא עשיתי את זה, וזה גרוע ביותר, והשבוע אני הולכת להיכנס לזה ברבק, אוקיי? והאמת שאכלתי כל כך הרבה בסופש, אז אני כבר אחרי מתיחות, ואני אתחיל באימון של היום, שזה שלושה סרטונים, ונראה לי שאני הולכת למות בסוף האימון הזה, אז... תראי. Thank you.
טוב, אני סיימתי את האימון של היום הרביעי, היה קשה, היה קורא, בעיקר עבדתי על הידיים, וכל כך קשה לי לעבוד על הידיים, כי הידיים שלי סופר חלשות, אבל היה מעולה מעולה מעולה, ואנחנו נתראה מחר. צ'או. וקניתי לי מסרן חדש והוא מהמם, הוא ממש מתאים לחדר שלי. קניתי את זה מאורבניקה, זה עלה לי 50 שקל. אוקיי, היום אנחנו מתחילים את האימון השביעי כבר, אני חושבת, או השישי. אוקיי, שנייה נבדוק. כן, אנחנו ביום השביעי, והיום מה שיש לנו לעשות זה שני סרטונים שאנחנו עושים כל הזמן, ועוד סרטון אחד לבטן של ה-11, של הקווים היפים האלה בבטן, וגם הגוזייה שעלה אתמול קניתי אותה. קיצר, אני מרגישה הכי הכי בתוך זה. אוקיי, אנחנו על זה. בוקר האחרון, לאימון האחרון שלנו באתגר, כמובן שאני אמשיך לעשות אותו, אבל היום זה הבוקר האחרון שלנו, אני הולכת לעשות את האימון הכי רצחני ever, אוקיי? אז אני מוכנה להצטרף, אני מוכנה להזיע, אני פה עם הבגדי ספורט, אני חושבת הכי אהובים עליי, ובואו נתחיל. נגמר לו האימון, 14 יום של אימון, זהו, הסתיימו להם. ועכשיו לתוצאות. טוב, שנייה אחת בעצם לפני התוצאות, איך הרגשתי? האמת שהאימון הזה היה לי ממש ממש כיף. בדרך כלל אני אחרי אימון אחד, שניים, סרטון אחד או שניים, אני די מתייאשת מזה ועוברת לדברים הבאים וכאילו קוטעת את האימון. די בהתחלה די ויתרתי לעצמי לפעמים, כאילו אמרתי אוקיי בואי קחי יותר פסק זמן, ואחרי בערך 20 דקות שלא עשיתי כלום אז עברתי לסרטון הבא. זה היה קצת לא טוב, אבל לאט לאט עם הזמן אני כן רציתי יותר להתאמן ויותר להתאמץ ויותר לעשות, יותר להרגיש את זה שורף ופשוט לשרוף את כל הגוף שלי ולהרגיש את הגוף שלי עובד. אז האימונים האלה באמת היו ממש מגוונים, כל הזמן אתה עושה משהו אחר. יש שני סרטונים שעושים תמיד שהאמת הם עוברים ממש ממש מהר, כאילו זה הרגיש לי 5 דקות כל אימון וזהו וסיימתי. באמת זה היה כזה, זה 10 דקות, 11 דקות כל אימון, שזה גם עובר מאוד מאוד מהר, אבל פשוט התרגלתי לעשות אותם, אז זה כאילו עבר לי בטיל. ואז האימונים האחרים שכל פעם הם שונים, זה כל כך כיף, כי אתה מרגיש כל פעם משהו אחר זז לך ועובד בו. ואני בגלל שרציתי יותר להתמקד בבטן, אני חושבת שאולי הייתי מחפשת לעצמי סרטונים שהם יותר קשורים לבטן, למרות שממש ממש אהבתי את זה שאני גם עובדת על הרגליים וחיזקתי את הרגליים, ופתאום אני עושה סקווטים ואני עושה לאונצ'ים וזה כל כך כל כך כיף. האם אני חושבת שיש תוצאות? אני מסתכלת על עצמי, אני כן מרגישה הרבה יותר חזקה, אני מרגישה הרבה יותר בכושר, מרגישה יכולת של הסיבולת לב ריאה שלי הרבה יותר טוב, שאני פחות מתנשפת, אבל אני חושבת שלא הגעתי לתוצאות שממש ממש רציתי. כאילו חשבתי שיהיה לי שני פסים יפים כאלה ב-14 יום האלה, ולא כל כך. אבל מה שכן, כן הבטן ירדה, וכן פתאום אני רוצה לאכול יותר מסודר, ואני רוצה לשמור על האורך חיים בריא הזה, אז אני חושבת שזה שינוי ממש ממש משמעותי. כן, רואים קצת שינוי בבטן, אבל לא כזה דרסטי כמו שחשבתי. אז אתם תגידו לי עוד שנייה, יותר טוב. אז שניגש לתוצאות.
אוקיי. טוב, זה היה התוצאות שלי, זה היה האימון. אם אתם גם עושים את האימון הזה, תשתפו אותי ביחד באינסטגרם או פה בתגובות. אני רוצה לראות אתכם עובדים, אני רוצה לראות אתכם נכנסים לכל הדבר הזה, וניכנס לזה ביחד, נתאמן מלא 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 ביחד. ואם יש לכם עוד איזשהו אימון שאתם רוצים שאני אנסה, או איזה משהו שקשור לאורך חיים בריא, אז תכתבו לי למטה בתגובות ואני אעשה את זה. אנחנו נתראה בסרטון הבא. ביי יוש. ביי.